קשה הבוקר הזה, נפילתו של קצין צהל בפעילות מבצעית ביהודה ושומרון מלווה את הבוקר הזה. הפרטים הותרו לפרסום לפני זמן קצר. כתבנו יואב זיתון, כתבנו לענייני צבא, עם הפרטים על האירוע הקשה הזה. יואב, שלום. שלום, כן, אצילה, זה ממש בדקות האחרונות הותר לפרסם כי קצין צהל נהרג בפעולה הלילה לסיכול פיגוע והריגתם של שני מחבלים בקו התפר בצפון השומרון ליד ג'למה מצפון לג'נין. הודעה נמסרה למשפחתו וזהותו תותר לפרסום בהמשך. אבל מפרטים ראשונים של תחקיר האירוע, כפי שהציג לנו אותה אותם הבוקר מפקד אוגדת היו"ש תת אלוף אבי בלוט, עולה כי האירוע חולל או התחיל כבר בשעה 11:39 בלילה 20:12, כאשר זוהו שתי דמויות חשודות מתקרבות לגדר המערכת ונעצרות שוכבות למעשה בצורה חשודה כ-10 מטרים על סוללה מגדר המערכת, ממש כמה מאות מטרים מעמדה צהלית. הכוח בעמדה הצהלית התקרב לאחר שהוזנק על ידי התצפיתנית. התחיל בנועל מעצר חשוד שכלל ירי עזרה והשלחה של אמצעים לפיזור ההפגנות, אבל אותם שני חשודים לא זזו. ואז במקביל, כאשר צהל אוחז ושולט באירוע הזה ומבודד את הגזרה, מחליט מפקד חטיבה מרחבית מנשה, אלוף משנה אריק מויה, לצאת באיגוף מדרום מהשטח הפלסטיני, ביחד עם כוח נוסף בפיקוד של קצין נוסף מנוסה מיומן מאוד. הכוח המפוצל הזה מגיע כשעתיים וחצי בערך לאחר הזיהוי הראשוני על ידי אותה תצפיתנית, מגיע למקום, מפתיע את אותם שני מחבלים, ממש מגיע בזחילה, ועד המחבלים מזוהים לראשונה כחמושים, שולפים את הנשקים האוטומטיים שלהם, יורים לעבר הלוחמים, לעבר שתי החוליות שעקפו אותם מדרום, ואז ממש מתנהל קרב מטווח של מטרים בודדים, בסיומו כאמור שני המחבלים הרוגים, אבל גם קצין צהל מוצא במקום את מותו מירי המחבלים. כן, יואב, אנחנו מדברים כמובן על תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית של פעולות. כבר חודשים ארוכים צהל פועל באזורים שונים ביהודה ושומרון, ועשות מחבלים חוסלו, משהו כמו מעל 80 אם אני לא טועה, רק בחודשים האחרונים. אבל האם מזהים בצהל, במערכת הביטחון, שינוי מגמה? כל הזמן מזכירים, אנחנו בתקשורת מדברים המון על אינטיפאדה שלישית, על התפרצויות וכדומה. האם יש הידרדרות במצב הביטחוני? תראה, רצף האירועים האחרון מדבר כבר על כמות דו-ספרתית, למעלה מ-10 תקריות ירי בשבועות האחרונים, בנסיבות קשות קטלניות, גם בקו התפר עצמו, ולכן צהל קיבל את ההחלטה להמשיך את אותה הערכות שכונתה שובר גלים מלפני כחצי שנה, מאותו גל טרור של פברואר-מרץ. היה דילמה אם להפסיק את הערכות הגבוהה הזו בקו התפר, החליטו בסופו של דבר להמשיך אותה, והלילה זה הוכיח את עצמו כנכון לאור הכוחות שסיכלו את הפיגוע הזה שבכלל יועד לסיור של צהל. ובהחלט הערכה היא בצהל שגם לאור ההצלחה של הפיגוע הזה הלילה, אחרי שדווקא באירועים האחרונים תקריות הירי זה הסתיים עם נפגעים באורחים שונים או ללא נפגעים, דווקא בגלל ההצלחה כל כך כואבת והתוצאה הקטלנית, זה יכול לייצר השראה למפגעים נוספים שרובם ככולם פועלים בחוליות מקומיות, לא בהכוונה או בשילוח של מפקדות של חמאס או של הג'יהאד האסלאמי. ולכן אני מעריך, וגם זה קולות שאנחנו שומעים מתוך צהל, שלא יהיה מנוס מתגבורי כוחות נוספים, בטח לקראת חגי תשרי. יואב, יש כמובן כל מיני דיווחים סותרים, אולי תעשה לנו סדר לגבי ההתנהלות של הכוחות שם בשטח. חשבו אולי בתחילה שמדובר בשבחים, האם היה בלבול כלשהו בתגובה של החיילים? תראה, ההוראות פתיחה באש הן יותר רגישות שמדובר בטווחים של קו התפר של אותה רצועה שנמשכת כ-700 קילומטרים מצפון הביקה ועד לדרום ים המלח, ממש עוטפת את כל יהודה ושומרון, וההוראות האלה הן רגישות מאוד מהטעם הפשוט שעדיין יש תנועה או ניסיונות של שבחים לא חמושים לחצות את הגדר או את קו התפר הפרוץ הזה לשטח ישראל, למצוא עבודה בעיקר. המספרים ירדו מרבבות רבות מדי שבוע לכמה מאות
בודדות, כ-150 אפילו מדי שבוע, בגלל הפעילות המרובה של הכוחות בקו התפר. אבל כבר היו מקרים, וכך מסביר לנו הבוקר מפקד אוגדת איו"ש, כולל בימים ובשבועות האחרונים, שגם בשעות הלילה הגיעו שבחים לא חמושים פלסטינים, בהם ילדים ונשים פלסטינים, בצורה הזאת לקרבת הגדר, חיכו שהסיור של צה"ל יעבור או שלא יראו אותם, ואז חצו לשטח הישראלי כדי לעבוד, להתפרנס, כולל נשים וילדים וילדות פלסטיניות. ולכן הוראות הפתיחה באש מדברות על כך שכל עוד לא זוהה חמוש עם נשק ביד שלו, וכל עוד לא הייתה חצייה של הגדר לכיוון ישראל, שני מקרים שלא היו הלילה, עד לירי עצמו, עד שהם שלפו את הנשקים שלהם, עושים נועל מעצר חשוד שכולל ירי אזהרה והשלכת אמצעים לפיזור הפגנות, כפי שהיה הלילה. ולכן אותו קצין בכיר שנשאל על זה ומדבר איתנו הבוקר, אומר שהכוחות פעלו לפי ההוראות הלילה, בנוסף לנועל מעצר חשוד, הם גם ביצעו את האיגוף הזה מדרום, מהשטח הפלסטיני, בגלל שעלה החשד שמדובר אולי יותר מפלסטינים תמימים או שבחים, אבל בסופו של דבר זה הסתיים בהתקלות קטלנית עם שני מחבלים הרוגים, אבל גם עם קצין צה"ל שנהרג במקום. יואב זיתון כתבנו לענייני צבא, תודה רבה על הפרטים האלה כאמור.